עם בנייתם של ראשוני הבתים בתל אביב לפני כ100 שנים, החלו להופיע בשמי העיר החדשה ציפורים קטנות ומיוחדות במינן, סיסי החומות. המבנה המופלא של הסיסים מאפשר להם לעוף במהירויות עצומות וללא הפסק. הם צדים את מזונם באוויר, ישנים באוויר ואפילו מזדווגים באוויר. בכל שנה, עם תחילת האביב, הם חוזרים אל אותם הקינים ובאותו שבוע בדיוק, על מנת לגדל דור חדש תוצרת תל אביב. הסיסים השכילו להפוך את הבתים הישנים למקומות הכינון שלהם. אולם תנופת הבנייה גורמת לאובדן מקומות הכינון, ומספרם יורד באופן מהיר. עיריית תל אביב החליטה לדאוג לשמירת הטבע העירוני שלה, ומחלקת השימור נרתמה לסייע לדיירים המעופפים להמשיך ולקנן בעיר. מבנה בית שיף, מרכז המבקרים של בנק דיסקונט, הוא דוגמה לצירוף מיוחד במינו של טבע חי בלב העיר. במסגרת הפרויקט אותרו ושומרו אתרי הכינון של הסיסים בבתי התריס, הוספו תאי כינון חדשים על גג המבנה, והותקנו מצלמות משוכללות שתיעדו את מהלך הכינון. למען הטבע והדורות הבאים, מחזירים את הסיסים לתל אביב.